סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. מאז כניסת האינטרנט לחיינו חלה תמורה משמעותית בפעילות של ארגונים חברתיים בארץ ובעולם. שינוי מקוון, כלים והזדמנויות לשינוי חברתי באינטרנט, הוא כנס של שתיל שיעסוק בכלים האינטרנטיים העומדים לרשות הארגונים בדרך ליצירת השינוי או ההשפעה אותם הם מבקשים להשיג. בכנס יהיו 8 הרצאות בנות חצי שעה בנושאים מגוונים כגון איך משיגים שינוי פוליטי באמצעות בלוגים, יצירת קמפיינים מרגשים ומוצלחים, שימוש בכלים טכנולוגיים למאבק חברתי, רשתות חברתיות לארגונים חברתיים, טרנדים בקבלת תרומות ברשת, אפליקציות בסלולר ועוד. יום שני, 20 בדצמבר, בשעות הבוקר, סמינר הקיבוצים תל אביב.